ברוכים הבאים לאטרקציה החדשה של ירושלים, הגשר התלוי הגדול במדינה. לאחר 7 חודשי בנייה אינטנסיביים, בקרוב ייפתח הגשר למבקרים, והערב לרגל יום ירושלים ניתן לכם הצצה לחוויה המתחדשת בין גיא בן הינום להר ציון למרגלות העיר העתיקה. אנחנו צועדים כאן על גשר החבלים הגדול ביותר בישראל שצפוי להיפתח בימים הקרובים בירושלים. הגשר נמתח לאורך שלא פחות מ-202 מטרים, ובכך הוא שובר את השיא הישראלי שעמד עד היום על 80 מטרים בגשר התלוי בנחל הבשור. גשר חבלים מטורף, זכות גדולה להיות חלק מהבנייה של ירושלים, מרגש מאוד, מאתגר ומגדיל. הפרויקט הייחודי והראשון מסוגו בארץ הוא פרי שיתוף פעולה של עמותת עיר דוד, עיריית ירושלים, משרד התיירות, הרשות לפיתוח ירושלים, משרד ירושלים ורשות הטבע והגנים. רעיון ההליכה על חבלים בהר ציון כבר החל ב-1987, כאשר פיליפ פטי, לוליין צרפתי, צעד בכלילות על כבל מתוח באורך 300 מטרים, מעל גיא בן הינום, מן הסינמטק אל הר ציון. אחר שיבחנו את מדד האומץ שלהם, יוכלו המבקרים בגשר לרדת לחווה החקלאית בגיא בן הינום, שנמצאת ממש מתחת לגשר. מקום קסום, בלב ירושלים. אנשים יכולים להגיע, קודם כל לעשות פה פיקניק. הילדים יכולים לבוא, להתנסות בסיטוט של אבן, להתנסות בקטיף של זיתים ולייצר שמן, לבנות טרסות, להשתכשך במים שזורמים כאן בין החלקות. לא עולה כסף להיכנס, פתוח לקהל הרחב. גשר החבלים הוא אחד מתוך אטרקציות רבות שאמורות להיפתח, במקביל לעלייה הצפויה בתיירות בעיר הבירה. סיימנו עם זה. יש לנו רצפה לגשר. על פי נתוני מכון ירושלים למחקרי מדיניות, אחרי ירידה דרמטית בתיירות בירושלים בשנות הקורונה, בשנת 2022, הייתה ירושלים היעד המוביל במספר לינות התיירים מחול. בשנה זו מספר הלינות בירושלים עמד על 2,394,900 תיירים, והיה 34% מכלל לינות התיירים מחול בישראל, לעומת 26% בשנת 2021. בעזרת השם, תבואו להתבשם מהאווירה הזאת ומבניין העיר ירושלים. בעתיד ייפתחו בירושלים אטרקציות נוספות שצפויות לתת מענה לכמות התיירים הגדלה, כגון האומגה הכי גדולה בישראל והפרקבל שצפוי להגיע כמעט עד לכותל המערבי. פעם גיא בן הינום היה מקום של גיהנום. היום אנחנו מוצאים פה פינות חמד של תיירות. אין לי שום ספק שגשר החבלים ימשוך אליו את כולם, קטנים כגדולים, הוא מותאם לכולם.